התפקיד שלנו זה לא לאבד סבלנות, אלא לבוא ולשחק כמו שצריך ולעשות. אם אתה מדבר על הקהל, אז אני לא חושב שבאמת הקהל של מכבי חיפה הוא מצוין, ולא מדבר על 20 או 30 או 100 כאלה שצועקים בוז. מבחינתי זה לא קהל של מכבי חיפה. מכבי חיפה יש להם קהל טוב ואיכותי, והוא יודע להעריך, ברגע שהשחקנים מתאמצים ועושים מה שצריך, הוא יודע, ואנחנו מצידנו מאוד מחויבים וצריכים לעשות הכל כדי להמשיך באותה מגמה, להיאבק על המגרש, לתת כל מה שיש, לנסות להשיג את אחד הכרטיסים, אם זה בליגה, אם זה דרך הגביע, ואני מקווה שאנחנו נעמוד במשימה. אפרופו גביע, בשבוע הבא נצרת עילית, משוכה סך הכל די נוחה. תשמע, אנחנו נגד כפר סבא עמלנו מאוד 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 קשה וניצחנו בפנדלים. אז ככה ש... אבל אז באתם אחרי מפסד להפועל תל אביב, וזה היה משהו. אני יודע, ואנחנו רואים השנה, וראית גם מה קרה היום. 3-0 זה היה בסוף. בכדורגל צריך לעבוד קשה בשביל לנצח, וצריך להיות מוכן, וצריך לעשות את הדברים כפי שנדרש, ואני מקווה שנדע לעשות את זה בגביע, ונעבור שלב. אני חושב שאני צריך לעשות את העבודה שלי על המגרש, אני משתדל לעשות את הדברים על הצד הטוב ביותר. אני חושב שיש פה שחקנים מספיק טובים, מספיק מוכשרים. שהם גם יכולים וצריכים לעשות את ההבדל ולסחוב את הקבוצה קדימה. בסך הכל אנחנו לא יכולים לבוא בתלונות היום, עשינו שערים יפים, עשינו גולים יפים וניצחנו את המשחק, זאת המטרה שלנו. כשאנחנו מדברים על לנצח, אתה יודע, אוטוטו גביע, יש לכם הגרלה, לא יכלתם לבקש יותר טוב מזה. אתה יודע שיצאנו פעם למכתש, לשחק נגד רמת גן, אז שאלת אותי, נתן, נראה לי, מישהו אחר אותה שאלה, ולמחרת בכינו כמה ימים. לא, אבל הפעם המצב שונה, נצרת עילית ליגה לאומית. אני לא מזלזל באף קבוצה, נכוונו על הבשר שלנו, עברנו פה רגעים לא פשוטים בגביע, במשחקים כאלו. תאמין לי שאנחנו נבוא מוכנים. אני אף פעם לא זכיתי בגביע, אני נמצא פה כבר 14-15 שנה, אני חושב שהגיע הזמן.